באיטליה, מגזין דיגיטלי אודות איטליה והחיים בה. לגלות את איטליה בעברית. שלום לכם וברוכים השבים, וברוכים איטליה, ברוכים השבים לערוץ הבישול של אתר באיטליה. אני דוד שושן, והיום אני רוצה להכין איתכם סלט פשוט ונפלא מתוסקנה שנקרא פנצנלה. אתם ודאי מכירים אותו, סלט נהדר שבעצם מאפשר לנו להשתמש בלחם שנשאר לנו מאתמול. נשאר לחם, אנחנו נספיג אותו בטיפה מים ונכניס אותו לתוך הסלט הנפלא שלנו. אז מתוסקנה אלינו היום פנצנלה. מוכנים? מתחילים. לסלט הפנצנלה שלנו אנחנו צריכים את המצרכים הבאים: עגבניות, כמו שאתם רואים, עגבניות מוצקות, כמה שיותר מוצקות לסלט, לא עגבניות רכות מדי, מלפפון, שני שלוטס או בצל סגול, בזיליקום, לחם, שאנחנו יכולים להשתמש באופן מסורתי משתמשים בלחם טוסקני, אבל כמובן שאפשר להשתמש באיזה לחם שאנחנו רוצים. כמובן כל לחם ייתן לנו טעם מעט שונה. כאן יש לי לחם קוסמין מלא, חומץ, שמן זית ומעט מלח. אז הדבר הראשון שאני עושה זה בעצם חותך את הלחם לקוביות ומשרה אותו במים. אתם יכולים לבחור איזה גודל אתם רוצים את הקוביות, יש מי שמשאיר את הקוביות שלמות ואפשר גם למרוח אותם אחר כך. אז את הלחם בקערית עם מים, יש גם מי שמוסיף מעט חומץ, וזה כדי לתת טעמים יותר חזקים לסלט, אבל אנחנו נשאיר את זה יחסית ניטרלי. הדבר השני שאנחנו עושים זה לקלוף את השלוס שלנו, את הבצל, ואת הבצל שלנו אנחנו משרים במעט מים וחומץ, וזה על מנת בעצם להוריד קצת מהחריפות של הבצל. בניגוד לארץ, האיטלקים לא כל כך אוהבים לאכול בצל חי. כמובן שהחומץ גם נותן לנו קצת טעמים חמצמצים לבצל, וזה אנחנו גם נתחשב שאנחנו נטבל את הסלט אחר כך. אז את הבצל ממש לפרוסות דקות לתוך קערה עם מעט חומץ ומים. בצל אנחנו נותנים משהו כמו 10 דקות לנוח בתוך החומץ והמים לפני שאנחנו נערבב אותו בסלט. אז הלחם שלנו מושרה במים, הבצל שלנו במים ובחומץ, ונשאר לנו לסיים את שאר הירקות. מה שאני עושה זה את העגבניה חותך לחצי, מוציא לה בצורת וי כזאת את העוקץ שלה. אוקיי, שאתם רואים עגבניה שהיא בשרנית, אין בה יותר מדי נוזל, וזה הופך אותה מצוינת לסלט. באיטליה משתמשים גם בעגבניה אחרת שקוראים לה קוורה די בואה, לב השור, שהיא בכלל נהדרת לסלטים, גדולה מאוד. הנה חתיכות גסות, את העגבניה אני אניח בקערה ועבור אל המלפפון. ואת המלפפון, בניגוד לסלטים בארץ, אנחנו קולפים את המלפפונים, אנחנו פותחים בצורה הזאת ומעבירים אל הקערה. אז כמו שאתם רואים כאן, הלחם שלנו בעצם ספג את רוב הנוזלים, ואני אעביר אותו אל קערת הסלט. כאן יש לנו גם את הבצל שהנחנו במים ובחומץ, אפשר כבר להוציא אותו ולפזר על שאר הירקות. את הלחם אני סוחט טיפה, אוקיי? אנחנו לא רוצים את כל המים, אבל אני משתדל לסחוט ולהשאיר אותו, אתם רואים, בצורה שלה שחתכנו אותו לקוביות. אני לא רוצה ממש לגרום לו להתפורר לחלוטין, אז אני פשוט שם אותו בשתי הידיים ופשוט לוחץ, סוחט אותו ומעביר אל הירקות.
כל לחם יש לו טעמים טיפה שונים, לחמי מחמצת יהיו מראש טיפה חמוצים, בגלל זה אני מעדיף לא להשרות את הלחם בחומץ. לחם טוסקני הוא באמת באמת ניטרלי, ולכן אפשר בלי שום בעיה לטבל אותו בחומץ. זהו, בגדול כאן מה שחסר לנו זה רק עלי הבזיליקום. אני מפריד אותם, מי שרוצה גם יכול טיפה לקרוע. יש להם ריח נהדר, ומעל זה אני בוזק טיפה מלח, כמובן מלח וחומץ לפני השמן, כיוון שהשמן מה שהוא עושה זה בעצם יוצר לנו חיץ בין הירקות והלחם לבין הטיבול, ואז אנחנו רוצים שהירקות והלחם שלנו יספגו מהטעמים, גם מהחומץ וגם מהמלח. אז מה שנותר לנו בעצם זה רק להוסיף שמן זית. אני אוהב להוסיף שמני זית שהם עמוקים יותר בטעם שלהם ופחות טריים, כי החרפרפות הזאת יכולה להיות טיפה אגרסיבית לסלט כזה. וזהו, ברגע שכל המרכיבים שלנו יתערבבו לנו היטב, מה שנשאר לנו זה להעביר את זה לצלחת, וזה הכל. אז זה היה סלט הפנצרלה שלנו, האמת שרציתי להגיד זו הייתה, כי באיטלקית זה עם סלטה ואז זה נקבה, לא משנה, הכל מתערבב פה ביחד. זהו, סלט סופר פשוט, טעים וטרי, וגם דרך נהדרת לקחת לחם שהתייבש לנו מאתמול ולתת לו חיים חדשים בסלט נפלא שכזה שמגיע אלינו הישר מטוסקנה. תודה רבה שצפיתם. אם עדיין לא נרשמתם לאתר, לערוץ היוטיוב שלנו, אז זה הזמן, יש כזה סאבסקרייב, אתם יכולים לעשות כזה סאבסקרייב, סאבסקרייב זה יכול להגיד גם, וכמובן להירשם, אם בא לכם ללחוץ על הפעמון, גלינג, ואז תקבלו גם התראות על כל המתכונים החדשים שיוצאים אצלנו מדי שבוע, וככה אם יש לכם, לא יודע מה אורחים, בא לכם להתפנק עם איזו פסטה חדשה ואין לכם רעיון, אז תמיד אצלנו יש מלא דברים, גם כל מיני דרכים להשתמש בלחם והמון המון מתכונים חדשים ונפלאים כל שבוע כאן בערוץ הבישול של אתר באיטליה. אז תודה רבה שצפיתם, ואנחנו נתראה במתכונים הבאים. להתראות.